אתה לאן אתה הולך בדיוק? אה? סליחה? סליחה ביום כיפור. תעלה לגשר ותקן את הזילה בחיבורים של הצנרת. איך אתה מעיז ללכת ככה? חיית בנדה, אני עכשיו סיימתי כפולה, אני ברחל מקלחת, אני בכלל הייתי צריך להיות בבית, אני... אם לא הפתעה לפורטל. אז וואלה, יופי. אז חסכת לך את כל הדרך חזרה. קדימה, תעלה לגשר, תפל שם בעניין, נשמע, יאללה, נו. וואלה, אני לא רואה בעיניים, אני חייב לשים את הראש, אני מפורק. שחרר אותי. אפללו. אתה מבזבז את הזמן שלי, אפללו. יאללה. אני מבקש ממך, אני אחרי 24 שעות, לא צעיר כבר. פעמיים ביקשתי ממך לתקן את הנזילה הזאת, אפללו. פעמיים, אה? על הבנדד, שחרר את הבן אדם, הנזילה עליי, הכל טוב. אלו, מה קורה? מה, אתה מנהל את העניינים פה? מה נהיה, אלברט? יאללה. ואל תעמדו לי פה כמו שני כוסיות, כי אני מתחיל לאבד את הסבלנות שלי. שמע, אי אפשר לסדר את הנזילה הזאת. בשביל זה צריך להחליף את כל המנגנון. וגם אלברט מכיר את הנזילה, זה... דיווחנו על זה, זה לא הפעם הראשונה, זה כל שבוע אותו סיפור. בן אדם צודק. זה משהו בתעלה, צריך לפרק שם את הקיר המזרחי, זה לא משהו שאפשר לפתור ככה. אתה רוצה לפתור את זה? דבר עם ההנהלה, נחליף מנגנון, הכל טוב. הבנתי, אז יופי. אם שניכם מכירים כל כך טוב את הנזילה, אז שניכם תעגו לגשר. ואתה, אלברט, תלמד אותו איך תקן את הנזילה הזאת. בנדה, איך אתה מדבר, בן אדם? אפללו. בן אדם מכיר כל אום פה במפעל יותר ממי שהקים אותו. אני אומר לך, אין היגיון, שחרר אותו, בדוק, נו, עליי, הנזילה עליי. מה הסיפור? אני אגיד לך מה הסיפור. אתם שניכם עכשיו תעלו לגשר. אבל עכשיו. ואם לא, שניכם מכירים את הדרך לשער של המפעל. ואני אישית מלווה אתכם. טוב, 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 תירגע, גבר. אז יאללה, יאללה. היינו פה.